מחר יצוין יום ההוקרה לפצועי צה"ל. הנשיא יפגוש את הגיבורים שנפצעו עבור כולנו. בין היתר יגיע לשם מחר השר אסף תורג'מן, שנפצע במהלך מרדף אחר מחבל בו נורה בעורפו ורגלו. שלום לאסף ולמפקדו, תת ניצב רונן חזות. שלום וברכה. אסף, נתחיל איתך, זה מרגש לקבל הוקרה במעמד נשיא המדינה מחר, לא? כן, יש התרגשות רבה להגיע למשכן הנשיא ולקבל אות על אשר ביצעתי. כן, ותספר לנו איך נפצעת בדיוק. לפני כשנה ושמונה חודשים, במהלך משמרת ביחידת האופנועים של יס"מ ירושלים, קיבלנו דיווח של אירוע שהתחיל בתור פיגוע ירי. וביחד עם השותף שלי התקדמנו לזירה בתור יחידה שלוחמת ומגיבה ראשונה לכל אירוע. הגענו, הבנו שהמחבל מסתתר באחד המבנים. החלטנו לא לחשוב פעמיים, לחתור למגע. התחלנו לבצע את העבודה שאנחנו מכירים, חתירה למגע בניסיון לנטרל את המחבל ולהפסיק את האיום. תוך כדי הסריקות שביצענו, נפתחה אש לעברנו, וכתוצאה מזה אני נפצעתי מכדור שחדר לי לראש ולרגל. מדהים איזו גבורה גילית, אבל מאז אתה נאבק בשיקום. זו השגרה שלך ביום יום עכשיו? כן, מאותו יום אני נמצא בשיקום מסיבי של כמעט 30 שעות בשבוע. שיקום פיזי, קוגנטיבי, זיכרון, מקבל מערך עוטף שלם, כולל נפשי, שמסייעים לי כדי להתקדם ולחזור לשגרת החיים שלי ולהתנהלות תקינה ביחידה. לא פשוט. סגן ניצב חזות, תספר לנו איך אתם מלווים את הלוחמים שנפצעו ביחידה. המדיניות שלנו זה קודם כל לחבק את הלוחמים. למרות הפציעה של אסף ולמרות הכל, אני חייב לציין שהוא תוך מספר חודשים חזר כבר ליחידה, וחלק מהתהליך השיקום שלו הארוך זה פשוט מאוד החיבוק שאנחנו עושים במשפחת יס"מ ירושלים, שאני מדבר על כל הקצינים והשוטרים כאחד. אנחנו תומכים באסף מכל הזמן הזה, למרות כל השעות שלו של הטיפולים ולמרות כל מה שהוא עובר, אנחנו נתמוך, אנחנו נחבק ואנחנו נמשיך לאורך כל הדרך. ברור. אסף, היית רוצה לחזור ליחידה? כן, החלום שלי זה כן לחזור ליחידה בתור לוחם, אך לצערי בגלל שהקליע נמצא בתוך הראש ואי אפשר להוציא אותו, נבצר ממני לחזור לשטח ולשרת בתור לוחם, אבל אני אתן את כל מה שאני יכול בתור מערך לוגיסטי לתת גב ועוצמה ליחידה עד כמה שאוכל. אסף ורונן, תודה רבה לשניכם. תודה רבה לך, ערב טוב.